זה שתהיה אפשרות לראות שהזדהות קורית בעולם המחשבות. כי מישהו ששואלים אותו אם אתה מזדהה, מה הוא יגיד? הוא הגוף. ואז הוא אומר, אני חייב להיפטר מזה בשביל להשתחרר מההזדהות. זו טעות. זה כיסוי שהגוף עושה. ככל שאתם תראו את ההזדהות במופשט, ואתם תזהו שזה מופשט, בעצם אתם תזהו שאתם מזהים משהו דמיוני לחלוטין. רק הגוף, אם אני תופס אותו ככה במצב עירות, הוא נראה לי לגמרי ממשי. רק ברגע שאני הבנתי, כשעצרנו לרגע, לזהות ש... מה עשיתם היום? אם יכלתם לראות תמונות מנטליות שלכם, הולכים, יושבים, נוסעים, יכלתם לראות שיש תחושה שזה אתם? בעצם הייתם מזוהים עם איזו תמונה מנטלית שהייתה בתנועה בתוך שדה שהוא לא זז, שזה אתם, עצמכם. ככל שתזהו את ההזדהות במופשט, ותראו את המופשט כמופשט, כלא משהו אמיתי, כי אתם ראיתם שזה דמיוני, לא? באותו רגע התמוססה ההזדהות השגויה, בראייה, בהכרה שזה היה נראה כאילו זה אתם, שם, הנה, נוסעים, עומדים, מדברים, מתווכחים, מחבקים, נמנעים, כן? מציירים, כותבים, לא משנה מה. מאפשר ממש לראות איפה ההזדהות. אני כמעט לא רואה את התמונה המנטלית הזאת של עצמי, אני רואה את החפצים יותר. זה... אוקיי. היום עמדת במטבח? כן. מה ראית כששאלתי אותך? עכשיו? קודם. נהגת עינה? כן. את יכולה לראות עכשיו כשאת פותחת את הדלת של האוטו? כן. מי עושה את זה? מי זה שם? זה תמונה מנטלית בעת. של מי? שלי, אבל גם כשאני רואה את התמונה מנטלית... שלך. שלך. של הגוף הזה. שלך, אני, שמזוהה. כן. נכון? יופי. אם את מזהה שאת מזוהה עם זה, את מתחילה לזהות שאת מזוהה עם משהו שהוא דמיוני, חלום. ככל שתזהי את זה שאת מזוהה עם משהו דמיוני, את בעצם, ההזדהות הזאת הולכת ומתפוגגת. גם כשאני רואה אותי, אני לא באמת רואה אותי, אני רואה רק יותר את האנרגיה, אני לא רואה ממש תמונה. תסתכלי טוב. את תבחני את זה מספיק טוב. כי יכול להיות שיש כיסוי. כי כיסוי יהיה, גוף הפיזי יהיה כיסוי אחד, אנרגיה הוא כיסוי שני, האגו הוא שלישי. האגו זה התמונה המנטלית שלי כגוף פיזי. בסדר? בזה זה נראה כאילו... זה בעצם... אתה אומר מי שאני חושב שאני. אז בדיוק זה, כי אני, המחשבה, אני חושבת שהיא אני על הגוף הפיזי. נכון. וככה היא בעצם מספרת את הסיפור עליי, שזה בעצם תמונה מנטלית עליה, ואז זה מי שאני חושבת שאני, זה מי שהמחשבה אני חושבת שאני. נכון. זה בעצם ככה היא מזדהה. נכון. ואז כשהם מסתכלים עליה, מסתכלים דרך ראייה חודרת, פתאום
משהו מתגלה. אני לא מעוניין אפילו לשתף מה מתגלה. כי אם יהיה לכם רעיון מה אתם אמורים לפגוש או לגלות, אתם תרחטו שם. לספר לעצמה, גם המחשבה תספר לעצמה שהיא רואה את זה בלי שהיא תלת. כל פעם, בפעם הראשונה. כי בעצם זאת שאלה, מי אני? זאת החקירה, מי אני? רק מה קורה, רוב האנשים מתחילים. מי אני? וזהו, אני לא רואים. מי אני? לא, אני, זה לא אני. או מי אני? אני זה שחושב, זה שחושב, זה לא אני. אוקיי, בסדר, הכל נחמד. יש לכם לראות שם, האני הזה, שכל כך חושב ומאמין שהוא גוף, עם מה הוא מזדהה? הרי כל ההזדהות היא קורית בעולם המחשבות, נכון? בואו נסתכל על זה. אז זה מה שכדאי לעשות במופשה. בעצירות בעצם. אפשר? זה יהיה מעולה.